הנה בא הכדור הזה, עוד אחד עציר. הנה עוד אליהו, מגביע את הכדור ועכשיו אויסון, לא! הכדור הזה מסתובב, ונגיחה, וזו עצירה! הולך את הכדור הזה שם מספר 23 לקובי ברור, הנה, וואו! האם נראה את השני, צמח, השוער עודף! נוסף צריך להעביר את הכדור, מגיע למזרחי, ממזרחי, בועט! האם הכדור הזה נראה?